הצוות של האג'נדות בכנסת פתוחה. מי שלא מכיר, בכנסת פתוחה זה אתר בעצם שמנגיש את אתר הכנסת בצורה יותר נוחה ומאפשר לציבור להיות יותר מעורב. בתוך כנסת פתוחה יש כלי שנקרא אג'נדות. אג'נדות בעצם זה כלי מדידה ובקרה על פעילות הח"כים והמפלגות. למשל, אם יש ארגון כמו חיים וסביבה שרוצה לראות מי מהח"כים מקדם את האג'נדה שלו, ושאר הציבור רוצה לראות מי באמת מקדם את האג'נדה הזאת, הוא יכול להיכנס לפי של האג'נדות, לאג'נדה הספציפית, לראות מי מהח"כים על פי ההצבעות שלו בפועל, לא לפי הכתבות שלו בעיתון, לא לפי הצעות לסדר, לא לפי שום דבר שהוא אמר למישהו בשיחה פרטית, אלא איך הוא הצביע בפועל, איך הוא הצביע. עד כאן הכל נשמע טוב ויפה, זה אמור להגדיל את האמון בין האזרחים לציבור, זה אמור לשקף ולהנגיש את העבודה הרבה שהח"כים עושים. הבעיה שבין זה לבין המציאות הפוליטית יש קשר קטן ביותר, כי מה שבעצם קובע את רוב ההצבעות זה לא הכנסת, למרות מה שכולכם, כולנו למדנו בשיעורי האזרחות, אלא ועדת שרים לחקיקה, שמורכבת מכמה שרים, שהם בעצם קובעים לכל שאר הכנסת איך להצביע. אז אחד מהפרויקטים שאנחנו רוצים לעשות פה זה בעצם לקשר בין חוקים שקשורים לאג'נדה, למשל, חיים וסביבה קידמו איזשהו הצעת חוק שהם רוצים להעלות אותה בקרוב, היא הולכת לעלות בוועדת שרים לחקיקה ביום ראשון. אנחנו רוצים להציג את זה בדף של האג'נדה, כדי שאזרחים ש... מעניין אותם לקדם את זה, יוכלו להשפיע בצורה פוליטית על ועדת שרים לחקיקה ולגרום לזה שזה יקרה. זאת אומרת, זו הנקודת ממשק החשובה ביותר שאפשר להשפיע בעצם על הפוליטיקה, ועד היום אף אחד לא יכול לעשות את זה. מי שיודע רק מה קורה בוועדת שרים לחקיקה זה כמובן לוביסטים, או ארגונים פוליטיים שיש להם הרבה מאוד כוח ויודעים בדיוק מה הולך לקרות. כמובן, עוד נקודה שמי שלא יודע, ועדת שרים לחקיקה, הצבעות שלה חסויות. כל אחד מהשרים אתה לא יודע איך הם הצביעו, רק מה קרה בסוף. השלב השני שאנחנו רוצים לעשות זה לעשות אג'נדות, אותו דבר כמו שעשינו לכל ההצבעות בכנסת, לוועדת שרים לחקיקה. זאת אומרת, ללכת ולהגיד כל אחד מהשרים בתוך הוועדה, איך הם הצביעו. אם נגיע לשלב הזה, זה יהיה מאוד נחמד. זה שני השלבים שאנחנו רוצים לעשות, מי שרוצה להצטרף, מוזמן.